ערב טוב לכם מאצטדיון רמת גן, הכל כך יפה, צריך להגיד. הפועל רמת גן מארחת את הפועל עכו, כאן בקרב תחתית ישיר. רמת גן עם 37 נקודות לאחר תיקו אחת מול ראשון לציון. סגי דרור, שלח את הכדור לאלון ירושלמי, מתקדם, האם יבעט אלון ירושלמי, זה מה שעושה, הולך עם הכדור לבוריס, רוחב, הנה רגיחה, אף אחד שם, הנה עוד פעם רוחב של נחמיאס, הכדור מגיע איכשהו, עדיין שם, סגי דרור! החוצה, מצד לצד רמת גן, מניעת הכדור הבא, מישהו צריך לקחת אחריות, ואולי לבעוט, יש עבירה? לא, אין עבירה לאחמד דראושה, הנה חטיפה של רבי הסייג, חוטף מתקדם, אחמד דראושה עם הכדור, מעביר את הכדור למור יוסף, דניאל מור יוסף, איי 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 איי, איזה לב ואיזה נשמה, יש לי לב כהן ששם את הגוף, נראה לי שמוטי בן רוצה לעכו, אבל הוא בינתיים רואה את הביתה הזאת, יופי של עטיפה, שוער, עודף, ייי, איזה גול, השופט מסתכל, מסתכל, ועכשיו הוא מאשר! ועכשיו הוא מאשר את השער הזה! כולם הסתכלו, הבעיטה הזאת פוגשת לא הכי טוב את השוער של עכו, אבו חמדן. ואמרנו, החילופים צריכים להניב פירות. אז מי שמניב את הרגל הוא רוי קורין. בני המשחק אומר, לא כל כך קשיר. בואו נראה מה קרה, יופי של טיל, עדיפה של השוער לא כל כך טובה, ועכשיו מי דוחק שם? הנה הביתה, הנה הביתה, וסגי דרור לא משאיר צל של ספק. גיטאי עולה קדימה, ירושלמי רוצה ברגל ימין, לא טוב. 1-0, 1-0. הפועל רמת גן מפתיעה את השוער, מפתיעה את עכו. לוי, כדור לא טוב, כדור שנותן עכשיו את התקוות למיקו ממן, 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 ממן! מיקו ממן הוא החלוץ המסוכן כאן! מקבל את הכדור ושולח אותו 2-0 לטובת הפועל רמת גן. אין צל של ספק שזה מיקו ממן, הכי מסוכן, השחקן המוכשר הזה, ואמרנו, עדיין מחכה להזדמנות הראשונה המסוכנת, כשהיא מגיעה, הוא יודע מה לעשות עם הכדור, כמה שמחה יש כאן בגלל האיש המוכשר הזה. בואו נראה, הכדור מגיע למיקו ממן, יופי של נגיעה, כל מה שנותר לכדרר את הכדור הגאוני הזה, מיקו ממן בין הרגליים של רזי אבו חמדן. דניאל מור יוסף, החגגות החלו כאן באצטדיון רמת גן. גיטאי סופר לג'פרי נוסבאום, עוד תוספת על התוספת כנראה. נוסבאום ליד חאג', מנסה עוד פעם יד חאג', והנה השריקה היקרה מכל, שען של רמת גן, של רוני אוואט, שמעריך השבוע חוזה וחותם לעוד שנה. כל כך רצו לשמוע את השריקה הזאת של גבר רפאל, שאומרת, הפועל רמת גן 2, הפועל עכו 0.